כל הכבוד לי, ובאמת אני עושה מה שאני יכולה, אבל יש אנשים בינינו שהם ניתן להם את הנשמה בלי שכמעט הכרנו. בשביל באוקטובר עברנו משהו נורא קשה, שעוד ייקח הרבה שנים עד שנבין מה באמת עברנו ונעבור את זה. זה יהיה משהו שעברנו, זה לא יהיה משהו שחיסל אותנו, זה לא יהיה משהו שגמר אותנו, זה יהיה משהו שנצמח ממנו ונהיה יותר טובים. בשביל שהדבר הזה יקרה, אנחנו צריכים קודם כל לקדש את כל מי שמסר את נפשו בשביל שנחיה פה. החיילים האמיצים שלנו. התושבים בצפון, התושבים בדרום, שחכו לחזור הביתה. אני רוצה להקדיש את השיר הזה לאישה מיוחדת שפגשתי לא כל כך רחוק מהשביעי באוקטובר. באתי להופיע במטה משפחות החטופים, והייתי עם פרצוף באמת איכה. לא ידעתי בכלל כאילו איך להתמודד, זה היה עוד לפני הנגל הראשונה, שהחזירו חלק מהחטופים אלינו לארץ הביתה. פגשתי אותה, הסתכלה עליי ואמרה לי, מה זה פרצוף הזה? ואמרתי לה, זה עצוב לי. אז היא אמרה, מה עצוב לך? הם תכף חוזרים. והאישה הזאת יש לה ילדה שעדיין שם, קוראים לה רומי. האישה הזאת, היא באה להופעה הזאת, היא לא הולכת להופעות, אז הזמנתי אותה מחברה שלי יקרה, וקוראים לה מירב לשם גונן. אני רוצה להכניס להם שוב אתכם. ולכל החטופים החטופות שיחזרו ומתחילים לראות. חזרו אליי, אליי, במבטה, מכל הכל שבא.